איפה את בחג? אני בבית, את יודעת לצערי שמישהו צריך לשרת את כל המשפחות. את השנה מארחת או מתארה? לא, המשפחה שלי. איפה אתה בחג, יקירנו? אני בבית כרגיל, כאשר כל המשפחה באה אליי, ומחכים להם בחיליון עיניים. אנחנו מארחים את המשפחה, כולם אצלנו בבית, בשמחה ובכיף. השנה נהיה בערך 24 נפשות. הרבה? כמה אנשים יהיו אצלכם סביב השולחן? אנחנו רק הילדים שלי ואני, זה ובעלי כמובן, שישה, וחברה של הבן שלי, ואולי אמא שלה. את מארחת? אני מארחת, כן. מה זה אומר מארחת? כמה אנשים? לא הרבה. כמה אנשים אנחנו? 11 אנשים. אנחנו על 21 איש מדברים. ומאוד, מי מבשל? חלוקת עבודה או שהכל נופל על האישה? העיקר האישה, אבל גם הבנות, החתנים, וכמובן גם אני לא טומן את ידי בצלחת. התחלת לבשל כבר? לא. ברגע האחרון. אני אוהבת שהכל טרי. מכינים, אני כבר שבוע מתכוננת ומכינה. כל פעם קצת. אפילו לשישה איש, זה המון אוכל. נהוג אצלכם לחלק מתנות בראש השנה או שזה של... בוודאי, בוודאי. הסבא והסבתא, שאחד מהם זה אני, מחלקים לנכדים ולבנות ולחתנים מתנות בשפע. מה זה מתנות פופולריות? איזה מתנות קונים? האמת שבראש השנה אני קונה דברים מתוקים. כן. אחר כך אני מוסיפה אולי איזה פריט של בגד, מתאימה. את מרגישה את האווירת החג, אנשים באים? ודאי, ודאי, ודאי. אנחנו מרגישים כבר, קודם חג הראש השנה זה חג של ביסום. זה בושם, כל משפחה, כל רצים ממש להפתיע. מחפשים בושם חדש ומשהו ככה, באמת, עכשיו חג של בושם. איזה מתנה היא הכי פופולרית כאן או יותר? מחבטות, צעירים, בעיקר אנשים. יש לקוחות ויש מבצעים ויש אווירה טובה בכל הקניון. כן, יש לנו קצת יותר עבודה. יש לנו מלא מבצעים בגלל החג. אז יש לקוחות יותר, נכנסים לקוחות יותר. אתם נוהגים לקנות מתנות לחגים או ש... לילדים שלי. מיללין, לחברה של הבן שלי, לבנים שלי, פסמים, לבת שלי גם ערכות, כל מיני. יש לכם איזה מאכלים מיוחדים לראש השנה או דווקא? לא. הכל לפי ההלכה, מה שכתוב, ולפי הטעמים שאוהבים. הדבר הכי טעים שאתה יודע לעשות. הציצות של דודה רותי. קציצות של דודה רותי. קציצות של דודה רותי? איזה קציצות זה בשר? לא. ממה זה? מדלעת? מדלעת אולי, כן. ממש וואו. יש לך תוכניות ככה להמשך החגים? כבר התחלת? למחרת אנחנו מתארחים לאש, אחר כך מתארחים אצלי, אנחנו ככה משחקים עם זה, משפחה, חברים, אצלנו, אצלם. ויש לך תוכניות לשאר החגים או שאת עוברת חג חג? לא. נגמור את החג הזה, נעבור את החג הבא בשלום. חג חג, נעבור את ראש השנה, נמשיך הלאה. בעיקר לראות את המשפחה אחרי כל כך הרבה זמן שאנחנו פה במעלה אדומים. אז לבלות איתם כמה שיותר. כן, מאוד נהננו, היינו פה כבר שבועיים, עכשיו התחלנו את השנה פה בשנת שירות. אבל נחמד לחזור הביתה, לראות ההורים להתאוורר ולחזור. יש לכם תוכנית לחגים הבאים או שאתם שוואי שוואי דבר דבר? הורגים טורקי ונחים. שתהיה שנה טובה לכל תושבי מעלה אדומים, ובכיף ושמחה לכל ילדי הגן שלי, אוהבת אתכם מאוד. שנה טובה. שיהיה בריאות, אושר, ושיהנו. שנה טובה לכולם, תהנו ממש. אחלה עיר. תהנו בעיר הנפלאה שלנו. שיהיה חג שמח ושנה טובה. שנה טובה לכולם, לכל העיר שלנו. היפה. חג שמח, שנה טובה, שיהיה לנו רק הצלחות והמון המון בריאות. שנה טובה לכל עם ישראל, בריאות, אושר ושלום שיהיה לנו סוף סוף. חג שמח, חג שמח לכל מעלה אדומים. אני ממש מייחלת לכל העם ישראל שנה טובה. יש, אני מה שמרגישה פה בין אנשים שאיזה לב טוב יש. אני לא, אני עברתי הרבה מדינות ומדינה ממש יחידה מכל העולם שעם לב טוב. דייגים על בית חולים, לחולים, מביאים, קנים את הבוסים, קנים למטפלות, לכולם, לא שכחים אף אחד, ונותנים את ממש
עם הבוסים וכל המתנות חלק של לב שלהם. אני רוצה לאחל לטלוויזיה המקומית שפע של פעולות חיוביות כמו שהם עושים עד היום, ולהמשיך ולהמשיך, כי זה הדבר הכי חשוב שיש בקהילה פה. זה נותן המון, ואנשים פשוט לא מכירים, ואני מקווה שעכשיו יתחילו להכיר אותם יותר.